איפה הכלים שלנו? פה. אתה רואה אותם? הם הולכים שם מכות. תיזהר מה סוחרת, מאחוריך, תעלה מיון! 101! תהיו ערניים אחורה כל הזמן, ערנות מלאה פה עכשיו. וואי, זרקו שם לוחם. העיפו אותו. איפה? קינמון, זעיר 4, נכנס עם גרשוני להורדה. וואי, הם מכלים אותם במכות. קינמון קיבל. את מי? את הלוחמים על הגג.